שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק במשבצת תיק התוצרים. תיק התוצרים לפעמים נקרא פורטפוליו או תיק עבודות. בעברית היינו קוראים לו תלקיט. התיק מאפשר לנו ליצור קבצים או לשתף קבצים במקום שהוא חיצוני לקורס שלנו. הקורס הוא בדרך כלל סגור ואינו פתוח למשתתפים, משתמשים שאינם מזוהים למערכת. במקרים כאלה אנו רוצים להשתמש בתיק תוצרים. אני מקליק על הקישור תיק תוצרים. שימו לב, השלב הראשון זה הזנת מידע אישי. אני הזנתי על עצמי מידע אישי. ניתן לעדכן אותו על ידי הכפתור עדכון, שמירת שינויים. אחרי שסיימתי את השלב הראשון, אני עובר לשלב השני, סיווגים. את התוצרים שלי אני יכול לסדר בסיווגים, כדאי ליצור מספר סיווגים. כפתור עריכה מאפשר לנו לערוך את הסיווגים הראשיים ותתי הסיווגים. ניתן אפילו ליצור תתי סיווגים למי שמעוניין, רמה שלישית של תתי סיווגים. אני אסתפק במה שיש לי כאן. כדי ליצור סיווג חדש יש להקליד את שם הסיווג, ולסיום להקליק על חדש, או כדי לערוך סיווג קיים קליק על סמל העריכה, מחיקה, סמל ה-X. אלה הם הסיווגים. אני מסיים את מצב עריכה. חזרתי לתצוגה. אחרי שהזנתי מספר סיווגים, אני עובר לפריטים. הפריטים הם למעשה התוצרים שלי. במערכת ניתן להעלות שלושה סוגים של פריטים: קישורים, קישורים לאתר האינטרנט או לקבצים בכל מיני מקומות, קבצים ישירים, קבצים אמיתיים מכל סוג, ומאמרים. מאמרים הם למעשה דף תוכן מעוצב או פסקה מעוצבת למי שמכיר אותם מתוך המשאבים שיש בקורס במערכת. שימו לב, תחת הסיווג התנסות קיימים לי סוגים שונים של תוצרים. תוצר מאמר, מהי מכללה, אני מקליק עליו, איזושהי פסקה, קישור, תוצר שהוא קישור, יש פה איזשהו קישור לוויקיפדיה, קובץ, איזושהי תמונה, קישור לתמונה שהעליתי מהמחשב. שימו לב, ניתן לסנן את התצוגה לפי סוגי סיווגים. להציג את כל הסיווגים. כאשר רוצים להעלות פריט חדש, הוספת פריט חדש, בוחרים את סוג הפריט. נבחר בקובץ חדש. תמונה כחולה בסיווג התנסות, בראוז, הנה התמונה הכחולה, אופן, פר, שמירת שינויים. נוספה תמונה כחולה. כך מוסיפים פריט למאגר. אני עובר לשלב הרביעי, אוגדן תוצרים. כאשר יש לנו מספר רב של פריטים, אנו יכולים להציג אותם בדפים שונים. הדפים הללו יהיו פתוחים לצפייה באינטרנט גם לאנשים ומשתמשים שאין להם אפשרות גישה לתוך המערכת ואינם לומדים או כמרצים או כסטודנטים
במוסד המסוים. שימו לב, אני נכנס למצב עריכה, קליק על הסמל. כך נראה דף תיק התוצרים שלי, הוא בנוי ממספר פריטים, איזשהו פסקת מלל כלשהי, כותרת כלשהי, פריט מידע מסוים. בצד שמאל אפשר לראות את כל הפריטים אשר הזנתי מבעוד מועד למחסן הפריטים שלי. אלו הפריטים אשר הזנתי קודם במחסן הפריטים. אני יכול, איפה התמונה? הנה התמונה, לקחת את התמונה, לגרור אותה ולמקם אותה במקום כלשהו על הדף. כך ניתן לעצב דף אותו נציג בצורה ציבורית. שימו לב, קליק על כותרת הדף, תיתן לנו אפשרות לערוך אותו. קליק על המילה שיתוף בתחתית הדף, תיתן לנו אפשרות לקבוע את רמות השיתוף. כרגע בחרתי ברמת שיתוף ציבורית. ניתן גם להוסיף אפשרות שמשתמשים לא מזוהים יוכלו לתת הערות לכל פריט ופריט בתיק, בדף הזה שאני מציג. בנוסף, ניתן לפתוח את הצפייה גם לגישה פנימית, למשתמשים שונים בקורסים השונים. קליק על כותרת הקורס, תסמן את כל חברי הקורס כמשתמשים אשר יכולים לצפות בתיק תוצרים המסוים. אני מוותר על גישה פנימית ומשאיר רק גישה ציבורית. שמירת שינויים. חזרתי לדף אוגדן התוצרים. שימו לב, כדי לצפות בקישור ולראות מה רואים אנשים באופן ציבורי, קליק. כך נראה דף המכיל תוצרים שונים שלי, וכך הוא יהיה מוצג באופן ציבורי. פסקאות, מאמרים, כותרות, פריטים שונים. אני סוגר את הדף, חזרתי. שימו לב, ניתן להכין מספר דפים, כן? על ידי הוספת אוגדן חדש. בכל אוגדן ניתן להציג כל פריט שתבחרו מתוך מאגר הפריטים. אני עובר ליבוא וייצוא. אחד הדברים המעניינים נמצא בסוף הדף, יבוא תוצרים שלי מתוך משימות בקורס. כאשר אני מקליק על זה, אני יכול לראות את כל המטלות אותם הגשתי ושקיבלתי עליהם כבר ציון. אלו הם הקבצים שהגשתי, באיזה קורס, מתי, שם המטלה. קליק על הוספת קובץ זה, תוסיף את הקובץ שהגשתי וקיבלתי עליו ציון לתיק התוצרים שלי. כעת אפשר יהיה להציג אותו בצורה ציבורית. עמוד אחרון הוא אוגדנים משותפים. פה ניתן לראות קישורים למשתמשים נוספים אשר שיתפו אוגדני תוצרים איתי. בחרתי במשתמש מסוים והקלקתי על האוגדן. כאן ניתן לראות אוגדן ציבורי המכיל תוצרים, פריטים שונים, אשר שותף על ידי משתמש אחר במערכת זו. זהו למעשה תיק התוצרים. שימו לב, ישנם מספר קישורים כמו אוגדנים משותפים, יבוא תוצרים שלי מתוך משימות בקורס והאפשרות להוסיף פריט מהעמוד הראשי
שבו מופיע בלוק תיק התוצרים. בברכה ובהצלחה לכולם.